האדמו"ר הזקן שואל בתחילת הפרק, מהו שכתוב בפסוק, כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו, העיקר של הכל זה לעשותו. אז זה תוספת ביור, מה זה לעשותו? מה מעלת העשייה? למה הפסוק אומר שעיקר העיקרים זה המעשה בפועל? נשמות בגופים? אז כדי להבין את זה, האדמו"ר הזקן אמר, אם אנחנו נבין למה הקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה שלנו, הנפש האלוקית, דווקא באופן כזה שהיא מלובשת בתוך נפש הבאמית ולא ליד, אז אנחנו נבין גם מה המעלה של המעשה. האדמו"ר הזקן אומר, הנפש הבאמית תישאר נפש באמית. אי אפשר לשנות אותה באמת, מהותה ועצמותה של נפש הבאמית. אבל תדעו לכם, השם שוכן איתכם. אם אתם עושים מעשה בפועל, מצווה מעשית עם הגוף שלכם, השם שוכן איתכם בתוך המצווה. אתם מתאחדים עם השם לגמרי. למה? כי הקדוש ברוך הוא בחר שהאתרוג בסוכות יהיה מצווה, שהוא יתאחד לגמרי עם אור השם. ושהיין לקידוש יתאחד לגמרי עם אור השם, שהקדוש ברוך הוא בחר את זה, זה פנימיות רצונו. רצונו של הקדוש ברוך הוא ורצונו, דבר אחד. סיבה שנייה למה השם שוכן במצוות, ראינו בפרק הזה, השראת השכינה היא דווקא בדבר שבטל במציאות לגמרי. כמובן ששתי הסיבות שייכות אחת לשנייה. במילים אחרות, למה הנשמה שלנו התלבשה בתוך נפש הבהמית? מה התועלת דווקא באופן כזה? שעושים מצווה בפועל, נפש האלוקית חייבת להשתמש בנפש הבהמית. ועל ידי שנפש האלוקית מתלבשת בלבוש המעשה, ומפעילה את כוח נפש החיונית הבהמית בעניין קדוש, קוראים שני דברים. כוח נפש החיונית, שאיתו עשינו את אותו מצווה, שהוא כוח רוחני של נפש החיונית הבאמית, התהפך נראה לטוב לגמרי באופן נצחי, לעד ולעולמי עולמים ונכלל ממש באור השם. חלק בלתי נפרד מהנפש הבאמית של כל אחד, נכלל בקדושה באופן נצחי. דבר נפלא. דבר שני שמתרחש, בזמן שאנחנו עושים מעשה של מצווה, על ידי זה נמשכת הערה מהשכינה, מאור אינסוף, לכללות נפש החיונית, שזה העשר כוחות הנפש של נפש החיונית הבאמית, וגם על הגוף הגשמי, כי הגוף הגשמי מקבל את החיות שלו מהנפש החיונית, מכללות נפש החיונית, אבל זה הערה בבחינת מקיף. בזמן עשיית המצווה. העניין של השראת השכינה יכול להיות באופן של הערה, או השראה, וזה בחינות שונות בהמשכת אור השכינה, באור השכינה עצמה, או אין ריבוי ואין התחלקות. בכלל, רק איך אתה מקבל או מבטא את זה בעולם.